בוא אהובי ונמשיך שם לרקוד ואחר כך אלך את אישי לראות ואיך את אישי הזקן שיש לי בגידות הביתה כולם גורדים בסדר גם אתה מצלם אותי? אתה במקרבת הקיבוץ הארצי? אני? אני סתם קיבוץ שישה קצת שעה לא נפק בוא, אתה רוצה שאני אשלח השיר? מאוד, אני אשמח מאוד את האגורים לא, אני אשלח השיר חדש לגמרי, לא מכיר לא, לא, את האגורים לא יכול להיות אני אשלח השיר חדש לגמרי תקשיב, למה הוא יודע מזמנם? אוקיי, אתה תציגי אותו אז. לא. נשמע שיר חדש שכתבו, נראה מה אתה אומר לו. שעה קלה אחרי הוא כבר חזרנו, כמו לא אמרנו כלום, כמו לא קרמנו. שעה קלה אחרי הוא כבר הלכנו בשביל אשר אתמול אהבנו להלך, והשמיים היו מעט יותר כחולים. ובפרחים כמו החליקו מכחולים בשלל צבעים רגון שעה קלה אחרי וכבר חזרנו וכמו ירצו לנו לשנינו לעלות שעה קלה אחרי וכבר פתחנו דלתות אשר אתמול היו עוד נעולות והשמיים היו מעט יותר כחולים ובפרחים כמו החליקו מכחולים בשלל צבעים ואדום שעה קלה אחרי וכבר הגענו וכל השאלות היו לכוכבים שעה קלה אחרי וכבר ידענו השיר הזה כולו שייך לאוהבים והשמיים היו מעט יותר כחולים ובפרחים כמו החליקו מכחולים בשלל צבעים ואגום עכשיו אני אומר לך שהשיר הזה אתה בעוד חודשיים אני מעלה אותו ליוטיוב אתה תראה איזה להיט זה יהיה מה השם רק שנוכל לשים את הקדשה? אמנון ברנסון מה הקדשה? אמנון אבל אתה חייב לשים את זה ליוטיוב לא, מה פתאום? הסרט חתונה מה זה? ברנסון מה זה הסרט חתונה? שאנחנו מצלמים אני חושב שהמיקרופון עושה לך עוול כן? כן זה לא נשמע יפה? אני אבדוק את זה, אני מקווה מאוד שכן אז למה אתה חושב? בוא נשמע, נו מה? אפשר לשמוע לא, אבל פה זה לא... לא, לא, אז אם ככה...